זהו, התחלנו. וואי, איזה מוזר זה. לדבר למצלמה. בוא נראה איך אני נראה. כנראה שלא כל כך טוב. אז אהלן חבר'ה, וברוכים הבאים לטייק הראשון של הפקות. היום החמישי לראשון, ואתם בעצם מצטרפים אלינו לכל המסע המטורף הזה שאנחנו הולכים לעבור. תכף זה סופר מוזר שאני הטייק הראשון, ואני לא ממש יודע איך בעצם להסביר לכם מה הולך להיות במהלך כל השלושה חודשים הקרובים שלנו. אבל אני יכול להבטיח לכם שזה מסע שלא תראו באף מקום אחר. אנחנו הולכים פשוט לעבור כל כך הרבה דברים. אתה צוחק, אתה בוכה, אתה מתעצבן, אתה רוצה להרוג את המפיקה, אתה רוצה להרוג את שרון, אתה רוצה להרוג את עצמך, אבל בסופו של דבר יוצא לך תוצאה מדהימה על הבמה, ואתה שוכח את הכל ואתה בווייב מטורף על הבמה. ווואלה, זה הולך להיות מסע מעניין, וזה מסע שכדאי לכם להישאר איתנו כדי לראות מה הולך להיות בו. האמת שהשאלה המנחה שלנו לשבוע זה מה החששות שלי לקראת כל התהליך הזה. אז בינתיים התעסקנו רק בשאלות כזה של לחקור לעומק את המחזה, לערוך אותו, קיבלנו תפקידים, אני בלור. ובאמת בסופו של דבר אני רוצה לבוא ולומר שיהיה טוב. אבל החשש הכי גדול שלי, והוא חשש כנה, זה העניין של האינטנסיביות החברתית הזאת שנכנס להפקות, שאתה עם אותם אנשים כל הזמן, והם עוברים איתך והם חיים איתך את אותו הדבר. אני חושב באיזשהו מקום שזה לא כל האנשים שאתה הכי אוהב, וזה לא הקאפופטי שלך תמיד, אבל אתה תמיד צריך להסתדר איתם, כי בסופו של דבר רואים את הדינמיקה על הבמה. וזה אחד מהחששות הכי גדולים שלי, שאם עכשיו אני אתקל במצב של מישהו שנורא מעצבן אותי, איך אני בתור יואב מתמודד עם הבן אדם הזה? איך אני בתור יואב מצליח בעצם לעבור את זה ולא לפוצץ חדרות לדוגמה כמו שקרה שנה שעברה? אז זה אחד מהחששות הכי גדולים שלי, כי בסופו של דבר זה מארג של אנשים שלא תמיד הכי קשורים אחד לשני, ועל הבמה צריכים לייצר איזושהי דינמיקה מטורפת של חברים או אנשים שהם מכירים אחד לשני המון זמן. והחשש השני שלי זה שאולי אני לא אצליח להראות את עצמי כמו שאני רוצה להראות במהלך החדרות. זאת אומרת שאולי אני אהיה פחות דומיננטי ואולי לא ישמעו את הדעה שלי, וזה משהו שהוא מפחיד והוא מלחיץ. וזהו סך הכל, זה שתי החששות שהכי תופסים אותי בהתחלה של בעצם כל התהליך המטורף הזה, ואני מקווה שתישארו איתנו ותצטרפו אלינו לדבר המדהים הזה שמבטיח לכם שזה הרבה יותר טוב מהאח הגדול והמרוץ המיליון והישרדות ביחד. אז מקווה שהבנתם את הווייבים ואתם רוצים להישאר איתנו, ומאחל לנו מלא בהצלחה, מלא!